שידור משותף כאן מחדשות 12 ישראל ומתחנות הטלוויזיה הממלכתיות של איחוד האמירויות ובחריין. אנחנו אומרים שלום מירושלים, סלام עליכום, מסא אל-חיר למוחמד אל-כעבי, מגיש המהדורה של דובאי טיבי, ולבסם אל-בדווי, מגיש המהדורה של בחריין ממנמה הבירה. שוקרן בסם, מוחמד, אנחנו שמחים מאוד ונרגשים לפגוש אתכם על המסך. נקווה לא רק להתראות אלא גם לשדר חדשות מזרח תיכוניות טובות. أهلا وسهلا شالوم تحية محملة بالسلام من مركز الأخبار في تلفزيون دبي إلى الزملاء في القناة 12 الإسرائيلية وتحية سلام إلى زميلي في تلفزيون البحرين. أهلا محمد شالوم يونت تحية سلام منا لكم من مركز الأخبار في تلفزيون البحرين. صفحة جديدة بين مملكة البحرين ودولة إسرائيل. בסם מוחמד, שוקרן מרחבתן, כול עאם ואנתום בחיר, שתהיה לכם שנה מבורכת. תודה, תודה. ותודה גם לרנם אברהים, מהדסק שלנו שארגן את כל השיחה המרגשת הזאת. תודה.